השנה בעזרת השם, חג השבועות הוא חג מוצאי שבת. אז יש כמה דברים שצריך לדעת. הגמרא בביצה כותבת שאין יום טוב מכין לשבת, ואין שבת מכין ליום טוב. אז אסור לנו לעשות דברים שהם ייגעו בעיקר של הדברים האלה. קודם כל צריך לזכור שבערב שבת, בערב שבת, שאנחנו מדליקים נרות שבת, צריך לשים נר שידלוק 48 שעות. על מנת שידליקו את הנר יום לאחר מכן במוצאי שבת, אסור להדליק אש ביום טוב. אסור אש חיה. מותר להעביר מאש לאש. לכן צריך שיהיה נר שדולק 48 שעות כבר מיום, כבר מערב שבת. יותר גדול. להכין אותו, נר שדולק 48 שעות, להכין אותו כדי שבמוצאי שבת בעזרת השם יהיה יותר קל. דבר נוסף, סעודה שלישית, עדיף לעשות אותה, עדיף לעשות מנחה גדולה בצהריים, לעשות סעודה שלישית, מכמה טעמים. קודם כל, אם אנחנו נעשה את הסעודה שלישית בשעה הרגילה, אז אנחנו ניכנס ליום טוב כשאנחנו כבר צבעים, וצריך גם להיכנס ליום טוב כשיש לך תאבון לאכול. ודבר נוסף, אחרי סעודה שלישית, יש לנו כלים לשטוף. אם אנחנו נעשה את זה בערב, אסור לשטוף את הכלים אחרי סעודה שלישית, מהסיבה שזה מכין משבת ביום טוב. למה אתה שוטף את הכלים האלה? אוטוטו יצא שבת, ובשביל מה אתה עושה את זה? אם זה יותר מוקדם, אז תגיד, יש זמן עד הערב, ואני מפריע לי הכלים האלה שהם נמצאים בכיור, הם עושים לי זבובים, הם עושים לי כל מיני עניינים, זה לא ניכר שאני עושה את זה לחג עצמו, אלא עכשיו שבת, ואני רוצה שהבית יהיה יותר מסודר, זה הרבה יותר קל. אבל לעשות את זה לצורך יום טוב עצמו, זה בעייתי. בן אדם רוצה לסדר ולערוך את השולחן. אז בוודאי שאי אפשר לעשות את זה ביום שבת לצורך יום טוב, כי אם הוא כבר מתחיל לפנות ולסדר, אז הוא עושה את זה לצורך יום טוב, כי אין סיבה שאתה תעשה את זה אם אתה לא עושה את זה לצורך יום טוב, אתה רוצה לחסוך בזמן. מתי כן אפשר כבר להתחיל ולהתארגן? אז מהשקיעה והלאה זה נקרא זמן שהוא נקרא זמן בין השמשות. זמן בין השמשות זה ספק יום, ספק לילה. העניין הזה של להכין משבת ליום טוב זה גם דרבנן. אז יש לי פה ספק אחד, ועוד יש לי פה דרבנן, אז אם האישה היא כל כך בלחץ של זמן והיא רוצה להתחיל להתארגן, אז היא יכולה להתחיל את ההכנות האלה רק אחרי השקיעה. רק אחרי השקיעה. לא דיברתי כמובן להדליק אש וכאלה, אני מדבר על ההכנות של השולחן. כל שאר הדברים כמובן מחכים למוצאי שבת, האישה רוצה להדליק נרות, תגיד ברוך המבדיל בין קודש לקודש, לא בין קודש לחול, בין קודש לקודש, ואז היא תוכל להדליק את הנרות. עדיף שהיא לא תברך שם ברכת שהחיינו, כי אנחנו אוטוטו מברכים ברכת שהחיינו בקידוש, ותבוא על הברכת הטוב. לגבי, יש אנשים רוצים להוציא חלות מהמקפיא ביום שבת, לצורך מוצאי שבת, היום טוב, שהם כבר יהיו פחות קפואות, אז יש מחלוקת באחרונים. הרב אליהו כותב שלא עושים את זה, לא מוצאים חלות בשבת מהקפאה לצורך יום טוב. הרב עובדיה כותב שאפשר להוציא את החלות האלה לשבת, זה נקרא הסרת מונע, אני לא עשיתי שום פעולה מיוחדת, פשוט הוצאתי אותה מהקפאה. רק שם הוא כותב שגם לא ישים אותם על הפלטה, ולא הרב יורם אברג'יל נתן פתרון ביניים. זה נקרא ערמה. מה הוא אומר תעשה? אתה רוצה לתפוס את שני הפוסקים האלה, זה אומר אסור, זה אומר מותר, וזה, מה תעשה? הוא אומר תפתח את המקפיא, ותמצא לך איזה גלידה שם שאתה רוצה להוציא, וכשאתה צריך להוציא את הגלידה, אז הגלידה היא מונחת שם על הלחמים או על דברים אחרים, אז אתה מוציא כי אתה רוצה להוציא לגלידה, ואחרי שיוצא אתה תשאיר אותם בחוץ. לגבי שינה, זה נקרא ערמה. שינה בצהריים. שינה בצהריים, כשבן אדם ישן והוא רוצה לישון לצורך מוצאי יום טוב, אין שום בעיה, למה? כי לישון בשבת מותר. רק מה? עם מה כל הזמן מדברים איתנו? על הדיבור, על הלהגיד, ודבר דבר. שלא יהיה דיבורך בשבת, כי דיבורך בכל, ולא להגיד שאני עכשיו הולך לישון, כי אני רוצה להיות ער בליל יום טוב, בליל חג השבועות. האור לציון כותב שזה מותר. למה? כי גם אם אני אגיד, אני עושה את זה לצורך מצווה. למה אני יושן? בשביל חג השבועות, כדי שאני אלמד תורה כל הלילה. אז מותר, ככה כותב אור לציון. בירקות יוסף הוא אומר, זה נכון שזה מותר, כי גם מבחינת דיבורים של דברים, אין כל כך הרבה בעיה, אבל יש פה אולי קצת משום זלזול ביום טוב. לכן, עדיף לא להגיד, לך לישון, וגמרנו, שלום על ישראל, לילה טוב, שבת שלום, תלך לישון, אל תגיד. גם הספר חסידים מאוד מקפיד בדבר הזה. אבל מבחינת עיקר הדין, הרי אין בעיה לישון בשבת. כל הסיפור פה על מה נעמדים זה אם לדבר. אז האור לציון, ותראה את זה. בן אדם רוצה לבוא עם סידור לבית הכנסת. עכשיו השבת והחג הם סמוכים מאוד.
אם הוא יבוא עם סידור, שהסידור הזה, זה מחזור בעצם לחג השבועות, הוא מכין. הוא מכין משבת ליום טוב. הוא לא יכול להביא אותו. מה יעשה? אתה רוצה להביא את הסידור? תביא אותו חזק ברוך. אז כשאתה מביא את הסידור, איך שאתה נכנס לבית הכנסת, תקרא ממנו קצת ממגילת רות, תקרא איזה מזמור תהילים, ואז זה לא יהיה ניכר שבעצם אתה עושה את זה ממש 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 לבוד היום טוב. יש דברים שהם פשוטים, הם לא כל כך מסובכים, הם קלים, לא נראה. אז הרב משה לוי בספר מנוחת אהבה, הוא אמר מה הגבול הדק של מפריד? אז הוא כתב, אם בדבר הזה אין הרבה תרחה, אין הרבה הכנה, אין הרבה דברים, פה להוציא לדוגמה חלה מהמקפיא, מה עשיתי פה? לא עשיתי פה כלום, סך הכל הוצאתי אותה. אז אם אני עושה את זה, מצוין, אבל מה? גם להוציא את החלה מהמקפיא, גם כשאתה עושה את זה, צריך שזה לא יהיה ניכר שזה לכבוד יום טוב. אז אם אתה עושה את זה ממש סמוך ליום טוב, גם כשאתה מוציא, מה תגיד? זה פעולה פשוטה, אבל גם הפעולה הפשוטה, שאין בה הרבה תרחה ואין בה הרבה הכנה, מותר לעשות את זה רק שזה לא ניכר שאתה עושה את זה לצורך יום טוב. כי אז בוודאי אתה מכין משבת ליום טוב, והדבר הזה אסור. דבר נוסף, במוצאי שבת, כשיוצאת שבת, אז אנחנו מדליקים נרות וצריך לעשות הבדלה. אנחנו עושים קידוש בתוך הבדלה, עושים הבדלה אבל רק על הנר ולא על הבשמים. למה? כי הבשמים, למה מריחים בשמים במוצאי שבת? יש צער של הנשמה היתרה שהולכת. עכשיו פה אבל שבת יוצאת, נכנס יום טוב, אין צער. לא מברכים על בשמים, מברכים רק על הנר. והאור לציון כתב שהוא יכול לברך ברכת בורא מעורי האש על הנרות שהדליקה אשתו, מכיוון שהודלקו כדי להעיר, שהרי זה מועיל לשלום בית, אתה יכול לברך עליהם ברכת בורא מעורי האש עוד הדליקה אותם אחרי השבת, זה יש חדשה והכל, ככה כותב אור לציון, והוא כותב שעדיף לא לחבר שני נרות במוצאי שבת, למה? הרי אנחנו רגילים לחבר שיהיה אבוקה, אבוקה זה הידור מצווה, מעיקר הדין מספיק לפתיל אחד, אבוקה זה הידור מצווה. אז הוא כותב, אני יותר חושש פה לחשש כיבוי, ששם אני אתחיל לשחק איתם, בסוף הם יתחבו לי ביום טוב, מאשר להדר במצווה הזאת של המצוות אבוקה ביום שבת. זה מה שכותב האור לציון. ופה עושים הבדלה? איך? איך עושים הבדלה? עושים הבדלה עם הנר. אתה יכול לקחת שני גפורים. פשוט, לוקח שני גפורים, ואתה לוקח אותם מהנר שדולק, אתה מדליק אותם, ואתה לא מחבא אותם, אתה פשוט מניח אותם. אבל לא לקחת שתי נרות, כי אחרי זה אתה יכול לגרום לכיבוי שהוא אסור גם, שהוא אסור גם ביום טוב. הרב מוצפי כתב שמי שמקפיד בזמן רבנו תם במוצאי שבת, אז גם במוצאי שבת הזה ימשיך להקפיד ברבנו תם. אז מה אם נכנס החג? אבל אתה כבר ממשיך, אז אם זה רבנו תם, אתה ממשיך אותו גם במוצאי שבת. דקויות שצריך פשוט בעזרת השם להפריך.